חברים, אני רוצה להתחיל, אני לחוץ במשהו. אני הולך לעשות משהו שאני לא עושה בדרך כלל, ואני מיד אסביר את עצמי. אני הולך להעלות מישהו בטלפון, שיספר את סיפורו דרך הטלפון. אני מקווה מאוד שנצליח לשמוע את זה ברמקול. עשיתי ניסיונות קודמים וזה עבד. הלוואי. למה זה ראוי לו? משתי סיבות. אחת אני אגיד עכשיו, את השנייה אחרי שהוא ידבר. אני רוצה להעלות לכאן בטלפון בחור בשם דוד יעלון. שהוא שייך לפלוגה ד' של גדוד 82. מי שהיה בסיור הקודם שמע את סיפורה הקשה והאגום. את שאר חבריו אני אפרט תכף. דוד יעלון הוא אחד הטנקים שהגיעו לכאן מגדוד 82 בשעת, אני מדבר על מוצאי שבת, שעת לפנות בוקר. הם יורדים לכיוון, יורדים מימין לבריכות מים, כי זה היה שביל העלייה, כביש שבו עלינו לא היה קיים, ושם הם נתקלים בסורים. ואני רוצה שנשמע את סיפורו באופן אישי. אני מקדים ואומר, עשיתי ניסיונות מאוד גדולים להביא אותו לפה. הבן אדם היום הוא עיוור. הוא מפרש את העיוורון שלו ויש לו כנראה הרבה הסמכתאות כתוצאה של הלם קרב. ובשיחה ארוכה מאוד הוא הסביר לי איך זה יכול לקרות וזה מתועד בספרות. הוא לא גמר את המלחמה עיוור. הוא התחיל להתעוור בתוך אימון בצבא שנתיים אחרי המלחמה בתהליך ארוך. היום הוא עיוור לחלוטין. גר בקיבוץ סוראה. מתפקד, הוא עובד כמעשר רפואי, ובאחת וחצי הוא מתחיל טיפול. ולכן יש לי עד אז לשמוע אותו, ומאוד חשוב לי לתת לו את הכבוד, גם בגלל שהוא אחד מהאנשים שיצא מפה רגלית, וגם מסיבה שעוד מעט נבין. אז אני מחייג אליו, עשיתי איתו וידו לפני כמה דקות שזה בסדר, שנייה אחת. אתה הולך לשים ככה? אז תשים על רמקול. כן, בואו. קדימה. אז זהו, אני מחובר? כן, דבר. טוב, שמי יעלון דוד, חבר קיבוץ תורעה. ביום כיפור היינו נחלאים, נדבנו לשריון במקום הלכת לגדוד 50, וכשהתחילה המלחמה היינו, אפילו לא גמרנו את אימון הצוות. גמרנו אימון צוות והקפיצו אותנו לרמת הגולן. כשהגענו לתל צאקי המצב לא היה כל כך טוב, היו שם מלא סורים, המוני סורים, חיל רגלים ושריון. עם אור ראשון, יום ראשון בבוקר המפקדים שלנו אמרו שאנחנו מטרות יותר מדי בולטות והחליטו שאנחנו נרד מהתל למרגלות התל. כל אחד, יש כמה טנקים שירדו שמאלה וכמה טנקים ירדו ימינה. אנחנו, אחד הטנק שלנו, היינו בטנק שלנו קצת צוות מתוגבר כי המתק של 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 הטנק ניסר נפצע בדרך לתל וחולץ. אז היינו בטנק צוות וחצי, אשר גולדמן הממ, אני התותחן, הנהג. טנק קשר שלי נלקח לטנק ממפי, שהטנק קשר נהרג, כך שהיינו צוות וחצי בתוך בתוך הטנק. איך שאנחנו יורדים מהתל נפגשנו בעשרות חיילים סורים וירו עלינו טילי סגר. המתק אומר לנהג ימינה מהר, אחורה מהר, שבור שמאלה, שבור ימינה, והזמן ההיחלצות מהטיל, פרסנו זחל. מה עושים? יושר לנוע. המפקד אומר, אשר אומר, לנטוש את הטנק. נטשנו את הטנק, היינו בתוך הטנק שישה אנשי צוות, המפקד עוד שלושה בתוך החמישה והנהג. טנקים האחרים גם כן, חלק נפגעו, חלק נפלו לתעלת נונטט, וטנק של הסמך,
טנק של סמך מפי, שלקח את הטנק של, של חטיבה 188, עלה על הטנק ודהר דרומה. אחרי שנטשנו את הטנק, אשר גודמן, הממה שלנו, הצליח לעלות על הטנק בריצה, גם, גם הוא וגם הטנק השאר. נשארנו בשטח ארבעה חיילים. נהג טנק שלי, רובי, אני, נהג טנק של חד א' והתותחן, והטנק השאר, שלושה, חמישה. רובי הצליח להגיע לטל, הוא אמר שהוא לא נשאר בשטח, הוא הולך להזיק עזרה. כי כששכבנו בשטח, הטל הופגז בארטילריה, ומתוך מהארטילריה נפצענו. אני נפצעתי ברסיסי, ברגליים, ואמרתי לרובי, הנהג שלי, שאני לא מרגיש את הרגליים, שירוץ ויזיק עזרה. הוא רץ, קפץ מעל הגדר, רץ בתוך השדה מוקשים והגיע לטל. ולא חזר אלינו. במשך הזמן הזה, כל המשך היום, השעות, בשעות הבוקר האלה, אנחנו שוכבים בשטח, וכל הזמן רואים כוחות דוהרים אל הטל, על הטל, ועל הציר יורדים דרומה לכיוון רמת מגשימים. אנחנו שכבנו ארבעה חבר'ה, לא שלושה, כי רובי עלה לטל, שלושה טנקיסטים מאחורי גל אבנים אחרי הכביש. אחד הטנקיסטים הכיר את הרמה, אז כך שהיה לנו מזל. במשך היום היו שני ניסיונות חילוץ שראינו אותם, ולא עלינו, ראינו כל מה שקרה שם. לא נשאר שם, נהרגו שם המון חיילים וצרחות ועניינים, ואמרנו, כל הטל כבר, אף אחד לא חי. תוך הבוקר היו איזה 20 חיילים. אין מה לעלות לטל. אנחנו נצטרך, אנחנו לא נופלים בשבי, אנחנו נצטרך לכוחות עצמנו להיחלץ לכיוון הכנרת. במשך היום אנחנו שוכבים, עושים את עצמנו מתים, עם הראש, כמו בת יענה, עם הראש באדמה, והחיילים הסורים הגיעו, עשו סריקה לאחור, הגיעו עד לכביש, ולא זיהו אותנו. במשך היום השמש יוקדת ואנחנו פצועים. אני פצוע, עוד חייל אחד פצוע קצת יותר ממני, הוא היה פצוע בבית השכי מזרסיס. אנחנו שוכבים שם ועוברים במחשבות, זהו, אנחנו נופלים בשבי, הורגים אותנו. כל היום, כל המחשבות של המשפחה, החברים, מה לא. הרבה פעמים שמע ישראל. ובערב, חיליק, הבחור שהכיר את הרמה, בא אלינו, אליי ולבחור השני, תותחן. הוא אמר שהוא לא נשאר, הוא מחלץ את עצמו, הוא הולך ברגל. לי הייתה בעיה, כי אני הייתי פצוע ברגליים. הבחור שהכיר את ה... קוראים לו יחיאל, חיליק, הוא זכרונו לברכה, הוא נפטר. אמר שהוא עוזב בערב, בלילה, תוכחות החוסכה. והעמיד אותי בדילמה. מה אני עושה עם קובי אריאל, הפצוע, ואני פצוע? אנחנו לא יכולים ללכת, הוא לא יכולים לסחוב את שנינו. זהו, אז הוא שיעור לי בדילמה מה עושים. בסוף אמרתי לו, אני הולך איתך ואנחנו משאירים את קובי. חבשנו אותו, נתנו לו מים, השארנו אותו ואמרנו לו שאנחנו צריכים להזיק עזרה. במשך הלילה זחלנו, הלכנו שפופים, הליכה שפופה, עברנו מתחת לגשר, מתחת לכביש, בגשר מתחת לכביש, כשחיילים סורים הולכים ושומרים על האזור. אחד
המקרים, חיליק צעק עליי, מה זה, איזה רעש אתה עושה, האוזין פוגע בסלעים, באבנים, תכף יזהו אותנו, אבל הסתדרנו עם זה, אבל אחרי לא מעט שעות של הליכה ושחילה, כבר אפסו כוחותיי, ואמרתי, די, אני לא יכול יותר, נמשיך, נחכה ללילה הבא. אז התמקמנו שוב מאחורי איזה גל אבנים, זה היה ביום שני בערך בבוקר גם כן, ביום שני 10-11 בבוקר, וחיכינו לחשיכה. כשאנחנו מחכים לחשיכה, בינתיים הגיעו הכוחות המילואימניקים. הטנקים עברו לידינו, פחדנו להתאומם, כי הטנקים עשו רעש של, כמו של השוטים. של הטירנים, של הטנקים הסורים. פחדנו להתרומם, אבל אחרי שהם עברו, ראינו שזה שרמנים, אז יצאנו מהמחבור, ואחד הטנקים זרק לנו קצת כוסות שימורים ומים. וכשהכוח התקדם קדימה, הגיע איזה ג'יפ סיור, שאסף את שנינו, את חיליק ואותי, הגענו לאלעל, שם טיפלו בי וסיעו אותי לבית חולים פוריה, ולא בשיחה, לאפולה. הבחור שארנו בשטח, חיפשו אותו, אבל לא מצאו אותו, בסוף הסתבר שהוא נפל בשבי, והוא חזר בריא אחרי השבי. הוא היה יחד עם הנטי שלנו, דרלין לוין, ועוד בחור אחד שהיה בשבי גם הנהג שלו. ואחרי היומיים שהייתי שלושה בבית חולים, באפולה, שחררו אותי לבית קיילה עברה, הייתי שם יומיים שלושה ואמרתי, אני לא מסוגל, אני כבר בריא, לא מסוגל להיות פה, כשהחבר'ה ממשיכים להילחם, אז ברחתי מבית קי ועליתי בטרמפים לרמת הגולן, הגעתי לנפח, שיבטו אותי לאחד הטנקים שירד מהמערכה ושפצרו אותו, ועליתי עם צוות שלא הכרתי וסיימתי את המלחמה, ונדמה לי שזה הצוות של גדוד 71 מחטיבה 7, וסיימנו את המלחמה והמובלט במזרת בית ג'אן. דוד, תודה רבה רבה. אוקיי. נמצא איתנו כאן, אני אומר פה לכולם, ג'יפ הסי... שמעו אותך מצוין, דוד. כולם פה שומעים. מילה הטכניקה. כן, אז אני רק מספר לך, ואחר כך גם נחבר ביניכם, שנמצא איתנו כאן, ג'יפ הסיור שמצא אותך בשטח, שסיפר לי את הסיפור, ואז עשיתי תחקיר מקיף לגלות את מי הוא מצא, והנה, אנחנו נחבר ביניכם. התחיליק זיכרונו לברכה ואותך. אז מי שמצא אתכם זה בחור בשם אסף כותף, והנה הוא יגיד לך אולי. אסף כותף גר במעלה גמלה. אהלן. עולם קטן. כן, אז... שוקי בן ענת וגיורא וענת. אנחנו כאן עם פורום גדול, אז את המשך חיבור יונדב יסדר לנו. אבל כן, מרגש לדעת מי זה. רגע אחד, לא, אני... אני אשמח לפגוש אותו. 100%. טוב, תודה. בבקשה. תודה דוד, תודה רבה. השנייה, אני רק, לפני שאני אתן לדבר. הייתי אצל אסף בביתו, קודם כל תודה רבה, אסף הרח אותי שעות ארוכות יחד עם גלעד, ותוך כדי אסף ספר את הסיפור הזה, ואמרתי לו, תגיד, אתה יודע את מי פגשת? אז אומר לי, לא. אז שלפתי לו איזה תמונה, והוא אומר לי, לא יודע, לא זוכר כלום, אבל אסף התעקש, ולאסף יש זיכרון חד. הוא אומר לי, היו שם שניים. ומי שאני הראתי לו, ידעתי שהוא הלך לבד, ותכף אני אספר את זה. אז הבנתי שזה לא זה. ואז שיצאנו, אמרתי, זאת המשימה שלי עד הסיור. אז עשיתי את התחקיר, ובאופן ודאי, השניים היחידים שיכולת לפגוש, זה חיליק פינקל ודוד יעלון. חיפשתי את חיליק ראשון, גיליתי שהוא נפטר, הגעתי לדוד, כמעט הבאתי אותו לפה, לא יכל להגיע כי הערב אחיין שלו מתחתן, אבל אנחנו בעזרת השם נפגיש ביניכם. אז עכשיו אסף,
ישלים את הצד שלו. שחרור תל פארס, הגרסה האמיתית, קבלו. לא, רגע. ולא שחרור. נחזור לזה. אוקיי, אנחנו בקיצור רצים... לא, יותר קרוב. אוקיי, בסדר, 100%. אנחנו, חטיבה 2500, קיבלתם את התמונה, רצים, עולים. אני מקבל את הגזרה הכי קרובה לרוקד, ומיד מתחיל לרוץ לאורך הרוקד. אני קצת אחבר את זה לקטעים של שאלי זיוי הזכיר ושל מרום גולן. מגיע לאזור הפלחה של מרום גולן. יש שם חדר אוכל באזור מה שנקרא יקוצה. כל פעם אני לאורך העלייה לגולן חושב לעצמי מה נפגע מהדברים של מרום גולן. עוברים את יקוצה, אנחנו רצים לאורך הכביש, ממש לאורך הרוקד. תבינו כמה הבחור הזה בלי רגליים הצליח ללכת, קצת בניווט בעייתי, אבל סחב לכיוון הכביש הזה. יוצאים שני חבר'ה מתוך מעביר מים, הוא ועוד חבר שלו. הדבר הראשון שהם אומרים לנו, הם אפילו לא מזדהים כפצועים, כמו שכרגע הוא מתאר, זה רק כרגע נודע לי שהם גם היו פצועים בין השאר. אומרים לנו, רוצו מהר, בתל צאקי, סיפור קשה מאוד. הם מכוונים אותי די בדייקנות, ואם קלטתם את מראה השטח שלו, לחבר'ה שהיו מעבר לכביש. כאן הצומת, הדבר הזה לא קיים. התל צאקי זה רק מה ששם למטה. עם הבוקר, עם הבונקר שנמצא כרגע, שאנחנו נרד, הוא בצד ימין. זה תל צאקי הגדול. הם שולחים אותי לכיוון שמהצד השני, הם אומרים לי, אולי יש שם חבר'ה מהצנחנים שהם עוד בחיים, לך תבדוק מה קורה. אני מיד מזיק את פלוגת הסיור. פלוגת הסיור באותו זמן מתעסקת עם הלולים של רמת מגשימים. יכול להיות שבלהציל את ההודים, כרגע אני שמעתי מוורדה שחלק מהאמת הוא, יכול להיות שהחבר'ה שלנו במקום לתת תרופות נתנו, במקום לתת מים נתנו תרופות, זה אני כבר לא יודע. דברים שלומדים אחרי 50 שנה. בכל אופן, הם שמה. אני מודיע לכל הפלוגה, כולנו במהירות לתל צאקי, יש שם אנשים שצריכים להציל אותם. אישית אני מגיע לצד השני ומתעסק, מחפש אם עדיין נשארו חיים, לא נשארו חיים. אם אנחנו שוב פעם מסתכלים על השטח ושמענו את הבחור שראה את החבר'ה שנפגעו קשה, תסתכלו כאן למטה, הכביש שיורד לכיוון הכביש הראשי, בצד שמאל, מחוץ לכביש, איזשהו רכב או משהו, אני לא יודע בדיוק מה עומד שם כרגע. בכל אופן, שמה עמד BTR עם התמונה המאוד קשה של מה שהבחור הזה תיאר, תמונה מחרידה. אני לא נכנסתי לבונקר, המ"פ שלי היה הראשון שנכנס לבונקר, התחילו לטפל בחבר'ה שהיו בבונקר. זהו מה שאני יכול לספר על הדבר הזה. אני חייב לספר סיפור שמשום מה בכל סיפורי תל צאקי ממש נבלה, אבל במקביל אליו, עם הטנק, מגיעים כאן חבר'ה מגדוד 50, ביניהם בחור ממרום גולן, זיכרונו לברכה, אבי ארבל, טבע לימים בכנרת, והסיפור שלו, מי שירצה לספר סיפור גבורה על תל צאקי, זה סיפור הגבורה של תל צאקי, שפשוט בחור שלא ידע לעשות רעש ולא לדבר ולא זה, ונמוג. אבל אם אתם רוצים לקרוא ולשמוע, בעצם נדמה לי שרק לקרוא, כי אפילו מי שהציף את הסיפור הזה זה אח שלו. אם אתם רוצים לשמוע על הסיפור גבורה שקרה כאן בתל צאקי, זה על חבר'ה שהיו כאן, באו לחלץ, ראו את המצב, נלחמו, ובמשך הלילה ירדו ברגל לכנרת. תודה רבה לאסף.
אני אתן רגע השלמה על טלסקי, שוב מהזווית, רק של האנשים שהצליחו להיחלץ מפה באופן עצמאי. ושאר הסיפורים של טלסקי אתם מכירים, ואז נחזור שוב לחטיבה 205 וההתקדמות שלה לכאן. אז אמרנו, לכאן בלילה של מוצאי שבת מגיעים בסך הכל 6 טנקים, 4 טנקים של פלוגה ד' שמתוכם אחד משולל יכולת ירי, זה הטנק שלו, של דוד יעלון, המתק איסר פצוע ומפונה מפה כי הכביש עדיין פנוי, ושני טנקים של פלוגה ו', 100 טנקים של 116 שסיפרנו עליהם בפעם הקודמת, כשיואב יקיר כבר הרוג, ניר עתיר הוא הסמל ויאיר וקסמן הוא הגור. והתותחן איציק נגרקר מדבר פה עכשיו למטה, התותחן של ניר עתיר. אני ממש רוצה לעשות את זה בקצרה, כמו ששמענו מדוד, לפנות בוקר, חמשת הטנקים האלה בעצם מקבלים פקודה לרדת דרך הציר הזה שהראיתי לכם כאן, והם נתקלים שם למטה. ארבעה יורדים כאן, טנק אחד שסיפרתי עליו כבר בפעם הקודמת, של המפה דני לוין, הוא האחרון בשדרה, הוא רואה מה קורה, מנסה לרדת בכיוון הזה, הנהג מדרדר, הטנק נפצע, הטנק נתקע, ארבעת אנשי הצוות מתפנים עצמאית לחיספיה בפאתי רמת מגשימים של היום, כמו שסיפרתי הפעם הקודמת, סורים מגיעים, שניים נופלים בשבי, שניים נהרגים, סיפרנו את סיפורם בפעם הקודמת, אז זה צוות אחד. ארבעת הצוותים האחרים שיורדים למטה. הצוות הראשון שיורד זה הצוות של אשר גולדמן, ששם ישב דוד יעלון, הוא מצליח לחצות את הכביש, רואים שביל שעובר מעבר לכביש ועושה עיכול ימינה. בערך בעיכול ימינה, שם הוא פורס את הזחל, לפי התצלומי האוויר שיש בימינו היום, וכל הסיפור שהוא מספר ששלושת החבר'ה זרוקים בשטח מאחורי גלי אבנים, זה באזור של, של הסיבוב הזה שם. שני אנשי צוות, כמו ששמענו, הצליחו להיחלץ, תכף נשמע, ורובי מצטרף לבונקר ולסיפור שבבונקר, ועד היום הוא מאוד פעיל פה בעמותת טלסקי. זה הטנק הראשון. שאר הטנקים פה מצליחים לעבור את הגבעה המסולעת הזאת, שניים מהם, של ניר עתיר ושל דני פסח, נתקעים פה בשטח למרגלות הטל, ורק טנק אחד עם יכולת תנועה של יאיר וקסמן. עולים על הטנק הזה עוד שלושה אנשים, ביניהם, כמו שהזכרתי גם הפעם הקודמת, דני פסח הסמגד, ויוצאים לרמת מגשימים, ושוב, לא שופט אף אחד. שני הצוותים שנשארים פה בשטח, בשלב מסוים, הם נלחמים עוד כמה זמן, ובשלב מסוים קונסים לבונקר. לוחם אחד מתוכם, מגדוד 82, מסרב לכנוס לבונקר. הוא אומר, אני לפה לא עולה, זה מלכודת מוות, קוראים לו אלברט כהן, או אברהם כהן בשמו המלא, הוא מתחבא מתחת גשרון מים, מתחת הכביש, ובלילה הוא מצליח להיחלץ רגלית, ומגיע לכוחותינו, לא הועילו הרבה, כי הוא נהרג במובלעת בהמשך. זה אחד שהלך לבד. כל שאר אנשי הטנקים האלה, חוץ מאותם שלושה ששמענו עליהם עכשיו, קונסים לתוך הבונקר ומצטרפים לסיפור הבונקר. השלושה האלה, שניים שמענו עכשיו את סיפורם, וגם הבנתם למה הם אומרים לאסף ללכת לצד ההוא, כי כואב להם הלב על קובי אריאל שהם השאירו אותו שם פצוע, רק הם לא ידעו שהוא כבר נפל בשבי בשלב הזה. לכן הם שולחים את אסף קודם כל לחבר שלהם, שהוא היחיד שהם יודעים שהוא עוד חי פה בשלב הזה. אז זה השלישייה הזאת. עכשיו אנחנו מגיעים לניסיונות החילוץ של גדוד 50. הניסיון הראשון של בני חנני, פחות או יותר בחמש לפנות בוקר, בני חנני הציב חסם בשער האחורי של רמת מגשימים, איפה שהרגע יצאנו עם האוטובוס, הוא פגש את דני פסח עם הטנק שנחלץ מפה, ודני פסח אומר לו, כולם שם הרוגים וכו', והוא לוחץ על הממפי ועל יאיה, שיושבים באלעל איפה שהיינו, תנו לי להיכנס לחלץ. בהתחלה לא נותנים לו, בסוף נותנים לו, על עצם האומץ הזה, שהוא זה שלחץ להיכנס לחלץ, קיבל את איתור העוז. כי בפועל הוא לא הספיק להילחם, ברגע שהוא מגיע לפה לצומת, ה-BTR שלו חוטף פגיעה וגם מתהפך, וה-BTR שמאחוריו מתנגש בו, ובעצם כל הלוחמים שהיו בניסיון החילוץ הזה, נהרגים במקום, או נפצעים והסורים רוצחים אותם במקום, למעט שניים. מהחילוץ הזה יש שניים שניצלו בחיים. יאיר פרג'ון, לימים ראש מועצת חוף אשקלון, ואדם בשם יונה בן ארי. כל אחד מהם יש לו סיפור אחר, אבל שניהם הצליחו, יונה בן ארי בלילה של, עוד ביום, הצליח בזחילה להתרחק, אחרי שהתרחק הצליח לקום, והלך רגלית עד הציר של מעלה גמלה, ושם הוא פגש מילואימניקים מחטיבה 4 שעולים מולו,
חילצו אותו. יונה בן ארי, זה יונה בן ארי. יאיר פרג'ון היה פצוע, סיפור מאוד מורכב, נמצא ברשת, אפשר למצוא בקלות. בשורה האחרונה הוא מצליח להגיע עד ציר המפלים ביום שלמחרת, ביום שני, ושם בצהרי יום שני פוגשים אותו כוחות מילואים ומפנים אותו לרפואה, לבית חולים. ניסיון החילוץ השני מגיע הממפי, יצחק נען, שהוא הממפי של מנחם אנצבחר שיושב פה. הוא מגיע עם BTR אחד, מנהל פה לחימה קצרה מאוד מול הגבעה המסולעת הזאת, נפגעים לו אנשים, והוא גם רואה טנקים סורים כבר מתקרבים על הכביש. הוא מצליח להתיישב, לא הוא, קצין שהיה איתו בשם מאיר ברוקנטל, מתיישב על הנהג שכבר היה כמעט הרוג, ומנסה לברוח עם הנגמש, לאגף את הטל מהצד ההוא. הטנקים הסורים שהולכים פה, נוסעים פה על הכביש, מזהים אותו, והוא רואה את הטנק הראשון מצודד לכיוונו, נותן פקודה לנטוש את הכלי. שישה מצליחים, מספיקים לקפוץ, יש כבר בפנים פצועים קשה שלא יכולים לזוז, וה-BTR הזה חוטף פגיעה ונשרף. כולל חמישה אנשים בפנים, שלא נשאר מהם כלום. ששת אלה שהיו בחוץ, הצליחו להיחלץ. שניים מתוכם הצטרפו לבונקר המוכר, והצטרפו לסיפור המוכר. ארבעה מתוכם, זה, אחד מהם זה אבי ארבל, שעכשיו הוזכר כאן ממרום גולן, איתו יצחק נען הממפי שלו, איתו מאיר ברוקנטל, שחי עד היום בקיבוץ חפץ חיים, ולוחם נוסף בשם מדמוני, שלום מדמוני, ובעצם ארבעתם נמצאים פה במצדית. מצדית זה מעין מה שאני עומד עליו, שנמצא מעל פני השטח, בלי שום תעלת קשר, והם מתחבאים פה במהלך כל יום ראשון. הם רואים בעיניים שלהם את נפילתו של יצחק נגרקר, שפה למטה עכשיו, הוא נפל בשבי, והם רואים את זה לנגד עיניהם. בלילה, שבין ראשון לשני, הם מנסים להיחלץ מכאן. והם, חלקם, שניים מתוכם פצועים, הם מתפצלים לשני זוגות. בפועל, זוג אחד מהם, שזה מאיר ברוקנטל, אבי ארבל, מצליחים להגיע לכוחות 205, גדוד 125, חבר'ה של הגדוד הזה, הם אלה שפוגשים אותם קצת אחרי רמת מגשימים ומחלצים אותם מכאן. הזוג השני, שהתעכב מאחור כי הם היו פצועים יותר, שזה הממפה יצחק נען ושלום אדמוני, הם מתברברים לגמרי בשטח בלילה, עושים פה מעין עיגול גדול כזה ומוצאים את עצמם בבוקר, פחות או יותר שם, קצת יותר רחוק מכאן, אבל לא הצליחו להתרחק מהטל, ואותם מצאו גם כוחות, כנראה של גדסר 288, שזה הכוח שזז, שנע הכי קרוב לגדר המערכת. אלה האנשים שהצליחו להיחלץ מטלסקי בכוחות עצמם, כל שאר האנשים, סיפור הבונקר. אז עד כאן, הזווית שלנו להיום על טלסקי, הזווית האחרת היא מוכרת. עכשיו כן, ודאי, עכשיו אנחנו חוזרים לעניין חטיבה 205. קודם כל, תיקחו בחשבון, אמרו את זה פעמיים קודם, אבל אולי לא כל כך היה מודגש. כל המקום הזה שאתם יושבים עליו לא היה. הטל הזה היה למטה. שם היה פסגה של הטל. כל זה נבנה אחרי מלחמת יום הכיפורים. כולל הביצורים, כולל האפר, כולל הכל. לא היה. תיקחו בחשבון שהטל הזה היה למטה, איפה שהבונקר. זה דבר אחד. דבר שני, אם אתם רואים פה את הגבעה המסורת, רואים שם את הדמויות האלה בירוק, שמדמות חיילים סורים. אז לפי התחקירים שעשו, זה לא היו חיילים סורים, זה היה של אלצייקה, שזה כוח הקומנדו של אש"ף. הם היו חיילים של אש"ף, כוח קומנדו של הפלסטינאים שהצטרף ללחימה. מי שהיה פה מבחינת הסורים, זה גדוד של חטיבה ממוקנת 132. זה החטיבה שהגיעה לפה לאזור הזה. דבר אחרון, שזה רק ההיבט האישי שלי, אני, כמו שסיפרתי לכם, הייתי בחפק של מוסר פלט, והחפק נסע כל הזמן בין הכוחות הראשונים. לרגע שקיבלנו הודעה שיש פה פצועים בבונקר, החפק נעצר למטה בצומת, איפה שעומדים האוטובוסים מצד שמאל, אתם רואים שם איזשהו כזה מין צינור מים לבן. החפק עמד שם, כאשר למעלה כל הרופאים, כולל דוקטור רווח, שהיה רופא חטיבתי של 205, עלו לטפל בפצועים, ואז אני קיבלתי הנחיה להנחית פה את ההליקופטרים שפינו את הפצועים. אחרי זה החפק המשיך לנסוע ביחד עם הטנקים. יש צילום אוויר שהחבר'ה של טלסקי מחזיקים אותו, שצולם בשעה אחת בצהריים. בשעה אחת בצהריים רואים פה למעלה
רק נגמ"שים של גדוד 50 לא רואים שום טנק ושום דבר אחר של חטיבה 205 או של אוגדה 146. זאת אומרת שכשאנשים של, 100, של גדוד 50 באו לפה, לבוג, למקום, אז אנחנו כבר מזמן כבר התקדמנו. אז אם אתם שומעים איזשהו סיפור שבאו לחלץ הפצועים מ-200 מגדוד 50, זה סיפור שהוא קצת אין לו אחיזה במציאות. קודם כל אני מקווה שכולם זיהו את אל פארס, כן? שלט על השטח. מבחינה טופוגרפית, מה שקורה שזה האזור הגבוה והשטח הולך ויורד לאט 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 לאט. כלומר, אנחנו נלחמנו מדרום לצפון כאשר אנחנו כל הזמן בעלייה, ולסורים יש יתרון כי הם תמיד נמצאים בשטח יותר גבוה. זה לגבי האופי של השטח. לגבי גדוד 125, הגדוד שאני לחמתי בו, אנחנו היינו בסדר התנועה, כמו שהזכירו, הגדוד השלישי, וקיבלנו את המשימה לסרוק את השטח מעבר לכביש, מעבר לציר טיפה. למעשה, עד אחרי רמת מגשימים, אנחנו ננו בטור מנהלתי, טנק אחרי טנק, ולא, איך אומרים, עוד לא היינו במלחמה. רק במצב הזה, כשהתפרסנו, למעשה נכנסנו לשלב הלחימה, לראשונה, שזה היה בשעות הפחות או יותר השעות האלה, של אחר הצהריים המוקדמות. אני לחמתי בששת הימים, לחמתי בקרמה, אבל תמיד בכל קרב כשאתה נכנס, הפרפרים בבטן באים מחדש. זה לא, אתה צובר ניסיון, זה לא אומר שום דבר. והתחלנו את התנועה של השטחים שאתם רואים מעבר לכביש, שטחים מישוריים, הגדוד פרס מהכביש ולשם, והתחלנו לנוע, לנוע והפרפרים בבטן, אתה לא יודע לקראת מה. ובאיזשהו שלב זיהיתי איזושהי מטרה. לא היה ברור לי בדיוק מה, אם זה טנק או איזשהו, והחלטתי שאני תופס איזה מין עמדה קטנה והוצאתי פגז. ברגע שהפגז הזה יצא מהטנק, הרגעתי שגם הפרפרים בבטן יצאו. ולמעשה מאותו רגע עד שלב הלחימה הסופי, שזה היה מבחינתנו במובלד בתל אנטה והלקיה, אני עבדתי כמו שלמדתי בסדאות שריון. עמדות תופסים כמו שצריך, פקודות נותנים כמו שצריך לפי הספר, וגם אנשים מבינים אותך. כי מה שקורה במלחמה, נוטים לעגל פינות, לתת חצאי פקודות, לא רות עבור, אלא בלי כל, יש נועל דיבור ברשת. ובמלחמה נוטים לא לדלג על זה. בכל אופן, הגדוד שלנו נע עד אזור ציר הנפט, זה קצת לפני הג'וחדר, למעשה ללא התנגדות מסוימת. כלומר, באזורים האלה יותר פנימיים, לא הייתה התנגדות, הסורים לא פרסו את עצמם. למעשה עד היום אין תשובה חד משמעית מדוע הסורים נעצרו פה. לא בטוח שזה בגלל 205. יש סברה אחת אומרת שזו הייתה תוכנית המלחמה שלהם. סברה אחרת אומרת שהדרגים שלהם לא הגיעו ולכן הם לא יוכלו להמשיך. הגיעו לרמת מגשימים? עד רמת מגשימים, אבל לא עברו את רמת מגשימים. עוד נקודה אחת שאני רוצה לקשור אותה כשהתחלנו אותה בבית בנדל. סיפרתי לכם, המ"פ שלי הגיע ללא טנק ומסרתי לו את הטנק. ואני לקחתי את הטנק מאחד מפקדי הטנקים במחלקה שלי. המפקד הזה עבר לנגמש, לזחלם הפלוגתי. זחלם פלוגתי כולל אנשי חימוש, איש קשר וחובש. והוא הצטרף אליהם. הזחלם הזה נע כמובן בעקבותינו, ובאיזשהו שלב הייתה לו התקלות מחיילים סורים. בהתקלות הזאת נהג הנגמש נפנה ונהרג, והמפקד הטנק שירד, איך אומרים, זה שלקחתי ממנו את הטנק, נפצע גם הוא במרפק, ולמעשה הוא עד היום נכה בגלל זה. כאילו בגללי,
אבל זה איך אומרים, יש דברים שאתה נושא איתך הרבה שנים קדימה. תודה. תודה להילל. לפני סיום, עוד אירוע קטן שקורה כאן בשעות אחר הצהריים של יום שני. הטל משוחרר בשעה אחת ובשעה שתיים, שוב, אלדד הזכיר את הצלום אוויר, יש את הצלום אוויר שיותר מפורסם, נמצא גם אצלי, שכבר רואים פה את מסוק הפינוי נוחת פה ואת שיירת הרפואה כבר למעלה. היה פה רופא גדודי ורופא חטיבתי ואפילו רופא אוגדתי, נכון? רופא חטיבתי? רווח, רווח. רופא החטיבה הגיע לפה, בקיצור היה פה הרבה אנשי רפואה ומסוק והכל, אז זה בשעה שתיים, יש לצלום אוויר אצלנו. ממשיכים... כבר אף אחד לא היה? טוב, אז זה יותר מוקדם. ממשיכים להתקדם מזרחה, ובעצם בשעת אחר הצהריים, לפי מה שכתוב בספרים של אלדד וכדומה, באזור השעה 4 מגיעים למוצב 116. מי שמגיע לשם, זה ניתן להם את הכבוד למרות שהם לא כאן, זה פלוגה של גדצר 288, מ"פ בשם עמוס קלרמן, הוא זה שמגיע לשם, למרות שמסתבר שטנק אחד של, ככה כתוב בספר לפחות, אני לא בדקתי, אבל אני סומך על אלדד, טנק אחד... מ"פ של פלוגה א' של גדוד 94 הגיע לשם קודם, הוא פשוט לא ראה אף אחד, כי כולם היו באותו שלב מכונסים בבונקר, אז הוא חשב שאין שם אף אחד, אז הוא הסתובב ונסע, אבל עמוס קלרמן הוא זה שבפועל מגיע עם החיילים שלו ומשחרר אותם, ובעצם ממשיכים לחוץ לכיוון הג'וחדר, שזאת תהיה תחנתנו הבאה ושם מדבר. אבל, בשעת אחרי הצהריים, כשכוחות החוד של החטיבה כבר נלחמים על ג'וחדר, פה פתאום התפתח איזשהו קרב בזנב של החטיבה. אחד הכוחות שנמצא פה זה פלוגת החרמש של גדוד 125, היא נוסעת מאחורי הטנקים, כי היא לא טנקים, היא נגמשים וזחלמים, ופתאום מכיוון צפון תוקפים אותם שלושה טנקים סורים ועוד כמה נגמשים. אשלח לכם בלי נדר מאמר על הסיפור הזה. סמך מפה של הפלוגה הזאת בחור בשם ויקו אמרם, ויקו אביטל. ויקו, אביטל אמרם, בסדר, אז לא לגמרי התבלבלתי, אז הוא בעצם מנהל שם את הקרב, יש שם הרס"פ של הפלוגה עולה ל-05, יורה ב-05 של הטנקים, שזה מביל את הסורים, חלקם קופצים, והחבר'ה האלה של החרמש יורדים מהכלים ועושים הסתערות חיר על טנקים, ומצליחים בזה, באורח פלא, מצליחים בעצם להניס את שלושת הצוותים האלה, של הטנקים הסורים שתקפו אותם, אבל יש שם הנפגעים של הפלוגה, בין היתר נפגע שם קשה מאוד הבחור הזה, סרן רפי ליבוביץ', שפונה בעודו בחיים מתוך האירוע הזה, אבל כשהוא הגיע לתאגד של צומת אל על, הוא מסר את נשמתו, היו עוד שני פצועים באירוע, זה קורה אחר הצהריים של יום שני בזנב של האוגדה. יאללה, בוא לפה אבל. בוא לפה. רפי ליבוביץ' בן שקול, אבא שלו נהרג במלחמת השחרור. אז זה האירוע של אחרי הצהריים פה בזנב של האוגדה. אנחנו חוזרים לאוטובוס ולרכבים וממשיכים לתל ג'וחדר. לטובת הרכבים, אנחנו... כן. יש פה נקודה אחת שאני לא הבנתי אותה. אמרת קודם שהטנקים... לא, אין טועה. גדוד 125. תיארנו, הוא הצטרף קצת יותר מאוחר, והוא גם הגדוד שנע צפונית לציר טיפה, צפונית לכביש שאנחנו רואים. עיקר, 125 היה צפונית לכביש, גדוד 94 נע על הכביש ומשני צידיו בסמיכות, והוא הגדוד שהוביל את ההתקפה ודחף על הכביש, כשגדוד 288 דוחף בציר ירקונה על גדר המערכת שאנחנו רואים אותה מצוין. אז שני הגדודים האלה הם היו המרכזיים שניהלו את המלחמה, לכן גדוד 125 את השלב הזה פחות הרגיש כלחימה קשה. זו התשובה. זהו, אנחנו... לא, ממש לא. ממש לא, הם ניסו בהחלט להיישות את הנסיגה שלהם, אבל לא היה להם ברירה. החבר'ה שלנו אמיצים ומקצוענים. אנחנו הולכים לג'וחדר, אנחנו נעלה לג'וחדר למעלה, וזו עלייה רגלית, האוטובוס לא יכול לעשות אותה.
נמצאים איתנו כמה כלי רכב, כולל גלעד ועוד אנשים מתנדבים, שהרכבים שלהם כן יכולים לעלות למעלה. אנשים שמתקשים בעלייה, אל תתביישו, תעלו על אחד הרכבים ותעלו למעלה ברכב. בסדר? אנחנו עולים לתל ג'וחדר.